שלום, ערב טוב לכולם. אני סרג'ו שבתאי, אני המנהל של יחידת שבץ מוחי בבית החולים הלל יפה בחדרה, וגם סגן מנהל של המחלקה. היום בערב אני רוצה לדבר איתכם על כמה נקודות חשובות בכל הנוגע למניעה ראשונית, ובמקביל גם כן שניונית בשבץ מוחי, טיפולים חדשניים בתחום, ונתחיל גם כן עם הדברים הבסיסיים, כי זה מאוד חשוב להבין את הבסיס של שבץ מוחי כדי להבין מה המשמעות של המשפט זמן הוא מוח, time is brain, שאתם תשמעו אותו הרבה פעמים במהלך השנים הבאות. זה דבר שהוא מאוד מאוד קריטי לצורך הטיפול בשבץ מוחי בשנים האחרונות. אנחנו מציינים בכל שנה את היום העולמי של שבץ ב-29 לאוקטובר. אנחנו מעבירים הרצאות, מפגשים כדי להעלות את המודעות בכל הנוגע לשבץ מוחי בקרב המטופלים באזור שלנו ולא רק. כי אנחנו יודעים שבעולם מדברים על כאחד מתוך ארבעה אנשים שיש להם סיכון לעבור שבץ מוחי במהלך החיים שלהם. והמטרה בעצם של הארגון העולמי זה שאף אחד לא יהיה חלק מהסטטיסטיקה הזו. אנחנו יודעים שבעולם כל שתי שניות מישהו סובל משבץ מוחי, כל שש שניות יש מישהו שנפטר כתוצאה משבץ מוחי, כל שש שניות האיכות של החיים של מישהו יכול להשתנות בצורה נצחית בגלל שבץ מוחי עם פגיעה תפקודית משמעותית. מה אנחנו רואים בבית החולים הלל יפה? אנחנו רואים בשנתיים האחרונות, 2021-2022, עלייה של מספר האירועים של שבץ שאנחנו מטפלים, בעיקר עלייה משמעותית של מספר הדימומים, עלייה כ-50% במספר הדימומים. אנחנו מגיעים למספר של כמעט 1,200 מקרים של שבץ מוחי ב-2022. מה אנחנו רואים השנה? אנחנו רואים גם מספרים מאוד גבוהים, ייתכן שנעבור את המספרים האלו, וחלק משמעותי גם השנה זה מקרים של דימומים מוחיים. אז אנחנו מדברים גם על מה שנקרא החייה של המוח, טיפול מהיר כפי שניתן במקרים של שבץ, ולכן בעצם כל דקה היא קריטית. למה כל דקה היא קריטית? אנחנו יודעים שבכל דקה אנחנו מפסידים במהלך של שבץ כ-1.9 מיליון של תאים נוירונליים. מבחינת השם, אם שמעתם בזמן האחרון שאנחנו משתמשים הרבה פחות באירוע מוחי, השם הזה שהשם קבוע בשנים הקודמות, השם הנוכחי באנגלית זה stroke, השם בעברית הוא שבץ מוחי. יש הרבה מיתוסים לגבי שבץ, שלא ניתן לטפל בשבץ, שלא ניתן למנוע שבץ, שאין הרבה מה לעשות אם זה כבר קרה, שהשבץ פוגע רק בקשישים, שהשבץ קורה בלב, אנחנו יודעים שבעצם זה פגיעה במוח, ושאחרי 6 חודשים אנחנו לא יכולים בעצם לעשות שום דבר נוסף, בעצם יכולים להפסיק את הטיפולים כי אין טעם להמשיך הלאה, אבל אנחנו יודעים בתקופה האחרונה שהתאוששות אחרי שבץ יכולה להמשיך כל החיים. גם ברמה ארצית יש הרבה חומר שעובר גם דרך משרד הבריאות, הארגון של שבץ מוחי ישראלי, בכל הנוגע לטיפול ומניעה של שבץ מוחי, יחד עם מחלות נוספות של המוח, כמו ירידה קוגניטיבית או דמנציה, אפילפסיה, התקפים של מיגרנה ומחלות נוירולוגיות אחרות. אז מה נוכל אנחנו להציל? אנחנו נוכל להציל חיים, אנחנו נוכל להציל זיכרונות, ניידות, תקשורת מילולית ועצמאות. אנחנו בסופו של דבר רוצים להחזיר את האנשים אחרי שבץ לחיים הרגילים מלפני האירוע. אז יש כמה שאלות שמאוד קריטיות שאנחנו צריכים לתת תשובה. מה זה שבץ מוחי, מה הסיבות לשבץ מוחי ואיך אנחנו יכולים למנוע שבץ מוחי. אז מה זה קודם כל שבץ מוחי? זה הפרעה באספקת הדם והחמצן לאזור מסוים של המוח. בהתאם לתפקוד של המוח שנפגע, אנחנו יכולים לקבל הפרעה מסוימת בתפקוד הגוף.
ולכן בעצם זה מאוד חשוב לנסות להבין איפה האירוע הזה מתרחש במוח, ובהתאם לבדיקה הנוירולוגית אנחנו יכולים לנחש איפה הפגיעה, ובהתאם לבדיקות ההדמיה גם כן לבסס את האירוע הזה לפי המיקום המדויק. יש שני סוגים של שבץ מוחי. הסוג הנפוץ ביותר, שהוא בסביבות 80-85% מהמקרים, תלוי באיזה מדינות אנחנו מדברים, זה מדובר בחסימה של כלי דם, זאת אומרת האירוע המוחי או השבץ המוחי האיסכמי. בכ-20% מהמקרים מדובר בדימום מוחי, כשכלי דם, כמו שאתם רואים כאן בתמונה, נפגע, הדם יוצא לכיוון הפרנכימה המוחית, לכיוון הרקמה המוחית, וגם לאזורים התת-עכבישיים ובתוך החדרים של המוח, והנזק הוא יכול להיות חד משמעית משמעותי ביותר. זו הסטטיסטיקה גם כן שבאה מארצות הברית, סטטיסטיקה עולמית, שאנחנו רואים גם כן כמות משמעותית ביותר, מעל 250 אלף מקרים פר שנה של אירוע מוחי חולף, הוא שבץ מוחי חולף, הוא טרנזיינט איסקמיק אטק, כשגם כן, פה כמו שאתם רואים, חלק מהמקרים הם מקרים חוזרים, כ-180 אלף מקרים הם מקרים של שבץ מוחי חוזר. ואיך שאנחנו מחלקים את הסוגים של שבץ מוחי איסכמי, אנחנו רואים שמדובר בשלוש קבוצות עיקריות, הקבוצות של פגיעות בכלי דם קטנים, האירועים הלקונריים, והאירועים של כלי דם גדולים, מבוססים בעצם בפגיעה אתרוסקלרוטית, והקבוצה השלישית הגדולה מדובר באירועים קרדיאמבוליים עם מקור לבבי. יש לומר שחלק לא קטן מהמקרים אנחנו לא יודעים בוודאות את הסיבה, ושחושדים בסיבות במקביל, ולפחות שתי סיבות שקשה לומר מה הסיבה העיקרית. כדוגמה, מטופל שיש לו יצירות קשה בעורק התרדמה, ובמקביל פרפור לבבי. וכאן אנחנו יכולים לומר שאנחנו רואים הרבה פעמים רק הקצה של הקרחון, ואז אנחנו רואים בעצם את השבץ הקלאסי, השבץ עם סימנים קליניים, אבל הרבה פעמים אנחנו עושים מכל מיני סיבות בדיקות הדמיה של המוח, ואז רואים הרבה פעמים מה שאנחנו קוראים השבץ השקט, שלא נתן סימנים ברורים אף פעם, הוא רואים שינויים בחומר לבן, דימומים קטנים, והדברים האלה עם הזמן יכולים כן לפגוע בתפקוד, כולל הפרעה קוגניטיבית, איטיות בתפקוד, איטיות בהליכה וכדומה. לכן זה חשוב להתייחס לדברים האלה, וברגע שיש לנו הדמיה שתומכת בדבר כזה, כן להתייחס לכל ממצא ולנסות למנוע פגיעות נוספות. ולכן מה זה שבץ שקט? אין איזשהו אירוע קליני, אבל אנחנו עושים את הבדיקות כמו CT ו-MRI, ואז מגלים פגיעות רקמתיות. ולכן בעצם אנחנו מתייחסים לכל אירוע כזה כאירוע שבעצם יכול להידרדר בעתיד לאירוע קליני, ולכן בעצם בודקים אותם לעומק, כולל בדיקות של לחץ דם, סוכרת, שומנים בדם, טרשת עורקים וכו'. מה הסימנים הקליניים של שבץ מוחי? כמו ששמעתם אולי הרבה פעמים בטלוויזיה, היו הרבה פרסומות על זה, הפרעה או אסימטריה בפנים, הפרעה בדיבור, חולשה ביד, והנתון החשוב ביותר בסופו של הבדיקות האלה מאוד מהירות, זה להתקשר לאמבולנס כדי להגיע לבית חולים. יחד עם זאת, עם הזמן גילינו שזה לא מספיק, והרבה פעמים אירועים מסוימים אנחנו יכולים לא לזהות, ולכן בעצם הפורמולה האחרונה היא נקראת B-FAST, שזה בעצם ה-B מגיע מבלנס, מחסר יציבות, מכאבי ראש ומסחרחורת, וה-E מגיע מ-Eyes, עיניים, הפרעות ראייה, שזה יכול להיות כפר ראייה, הפרעה פתאומית בעין אחת, בראייה, וכל הפרעה אחרת שיכולה לכוון לפגיעה באספקת הדם לאזור העין. אז בואו נדבר קצת על המניעה הראשונית של שבץ מוחי, כי אם אנחנו יכולים לבצע טיפול כראוי בכל גורמי הסיכון, אנחנו יכולים להקטין את הסיכון לשבץ מוחי בכ-90% מהמקרים. ובמקביל אני אדגיש כמה דברים שקשורים גם למה שנקרא מניעה
שניונית. כשאנחנו מדברים על מניעה ראשונית, היא בעצם לפני שאירוע מתרחש. מניעה שניונית זה אחרי אירוע של שבץ מוחי או אירוע מוחי חולף שמתרחשים. כמו שתראו, חלק מהדברים הם יחסית דומים. וכאן אתם רואים את הרשימה, שחלק מהדברים אנחנו כן יכולים לשנות, חלק מהדברים אנחנו לא יכולים לשנות, כמו מין, רקע גנטי וגיל. מהגורמים שאנחנו יכולים לשנות במקום ראשון, ובאמת הדבר החשוב ביותר, זה יתר לחץ דם. אז אנחנו יודעים שיתר לחץ דם הוא מעורב גם באירועים איסכמיים וגם באירועים דימומיים, וההגדרה היא בעצם לחץ דם מעל 130 על 80. והרבה מחקרים מראים שבעצם ירידה של לחץ הדם פחות מ-140 על 85 מורידה בצורה מאוד משמעותית את הסיכון לשבץ. כשאנחנו מנסים להוריד עוד יותר את לחץ הדם לפחות מ-130, מה שאנחנו רואים שיכולים להקטין בצורה משמעותית את השבץ הדימומי בכ-60%, אבל אולי פחות את האירועים האיסכמיים. בנוסף על כך, לחולים שיש להם גם סוכרת, אנחנו ממליצים גם על הורדה על פחות מ-120 מילימטר כספית. לכן זה מאוד חשוב לבצע בדיקות של לחץ דם באופן שגרתי, ללכת לרופא המשפחה ובעצם להחליט מתי ואיך ובאיזה אמצעים להתחיל לטפל בלחץ הדם. מה לגבי מטופלים שכבר עברו שבץ? כאן בעצם אנחנו מדברים על מניעה שניונית, אבל הקווים הם כבר די דומים מבחינת המספרים, מעדיפים לחץ דם פחות מ-130 על 80, שימוש בתרופות כמו משתנים, ACE inhibitors וכו', וכאן שוב פעם אני מדגיש, מאוד חשוב לבצע את המעקב, זה לא מספיק לקחת את התרופות, מאוד חשוב, כן, לעקוב אחרי המדידות בבית ואצל רופא משפחה. סוכרת. זה גם גורם חד משמעי משמעותי עבור שבץ מוחי עתידי. הסיכון גבוה יותר אצל אנשים יותר צעירים מגיל 65, אצל נשים, אצל אלה שהסוכרת היא יותר ממושכת משלוש שנים, הסיכון לשבץ עולה במעל 70%, ועל כך בעצם המדד של ההמוגלובין המסוכרר פחות מ-7, הם בעצם יכולים להקטין את הסיכון לפגיעות מיקרובסקולריות, ולכן בעצם זה חשוב לעקוב אחרי המדד הזה. מה קורה לגבי המטופלים שכבר עברו שבץ? הקווים גם פה דומים, המוגלובין מסוכרר פחות מ-7, יכול להקטין את הסיכונים המיקרובסקולריים. מצד שני, יש מספר עבודות שמראות שירידה יותר מדי משמעותית של הסוכר יכולה גם לגרום לנזק. בנוסף על כך, יש צורך לעשות שינויים באורך החיים, ייעוץ של דיאטנית ופעילות פיזית. מקור נוסף מאוד משמעותי זה הפרפור, וכאן חשוב לומר שהפרפור לא תמיד מרגישים אותו. הרבה פעמים היו אומרים, כן, מדובר בעצם במטופלים שהם מרגישים דפיקות לב, ומעל 80% אנחנו יודעים שהפרפור אין לו תסמינים של שיכולים להיות דומים למה שתמיד חושדים, דפיקות לב, הרגשה של לחץ בחזה וכו'. אז לכן בעצם הרבה פעמים אנחנו מגלים את הפרפור כשהחולה הוא אסימפטומטי. מאוד חשוב לזהות את זה, להצליח לזהות לאורך זמן את החולים שיש להם סיכון יותר גבוה לפרפור, בגלל שגם הפרפור, מה שנקרא פרוקסיסמלי, שמופיע מדי פעם וחוזר אחר כך לקצב רגיל, אבל גם הפרפור הקבוע הם גורמי סיכון לשבץ מוחי מסיבה לבבית. ועל כך בעצם אתם רואים את הסקאלה שנקראת צ'אט והסקור, כפי שהציון יותר גבוה מבוסס על אי ספיקה לבבית, יתר לחץ דם, גיל, סוכרת, שבץ בעבר, מחלה וסקולרית, גיל ונשים שמקבלות באופן אוטומטי נקודה אחת. כפי שהציון הזה עולה, כמו שניתן לראות בשקף הבא, הסיכון לשבץ עולה. ויש מספיק תרופות כרגע מהדור החדש, ונדבר בהמשך קצת עליהם, כמו הדביגטרן, ליברוקסבן, הפיקסבן ודוקסבן, וגם השחקן הישן, הקומדין או הוורפרין, שיכולים להקטין בצורה משמעותית את הסיכון לשבץ.
גורם נוסף ידוע זה יתר שומנים בדם, ההיפרליפידמיה, שאנחנו יודעים בעצם שהרמות הגבוהות של הכולסטרול וה-Low Density Lipoprotein, או ה-LDL, מעלים את הסיכון לשבץ במנגנון האתרוסקלרוטי, אבל יש גם כן דיווחים שרמות נמוכות מדי יכולות אולי להעלות את הסיכון לדימום, אבל זה דבר שבעצם מדי פעם אנחנו מעלים את החשד שאולי זו מידה לא לגמרי מדויקת. דבר נוסף שחשוב מאוד ביתר שומנים בדם, במטופלים עם יתר שומנים בדם, זה לעשות דיאטה מותאמת, לעשות פעילות פיזית, ובמקרים מסוימים להתחיל טיפול בסטטינים, בעיקר עבור המטופלים עם סיכון גבוה למחלות צרברובסקולריות וקרדיובסקולריות. עבור החולים שכבר עברו שבץ, אנחנו ממליצים בעצם להקטין את הכולסטרול, מה שנקרא כולסטרול הרע, או ה-LDL כולסטרול, בעזרת אטורבסטטין וליפיטור של 80 מיליגרם, בחולים שהם סיכון יותר גבוה, אפילו להוריד את זה מתחת ל-70, כשמוסיפים לסטטינים גם תרופה שנקראת אזטימיב, ואצל חולים שיש להם סיכון עוד יותר גבוה ולא מסתדרים עם שתי התרופות האלה, גם כן יש אופציות נוספות, כמו PCSK9 inhibitor therapy בזריקות, ועל כך בעצם המטרה הסופית זה להקטין בצורה משמעותית את הרמות של הכולסטרול הרע, או ה-LDL כולסטרול. עישון, מדובר בגורם נוסף שהוא מעלה את הסיכון לשבץ בין 2-4 פעמים, אבל הפסקה של העישון יכולה בעצם להקטין בצורה משמעותית את הסיכון, גם סיכון פסיבי, הוא יכול להעלות את הסיכון לשבץ בעד 25%, והדבר הנוסף המעניין, שמסתכלים על האחוזים בין נשים וגברים, רואים שהסיכון אצל נשים הוא יותר משמעותי ממה שאצל גברים, ותמיד השאלה, מתי בעצם מורידים את הסיכון כשמפסיקים לעשן בכל הנוגע לשבץ מוחי, אז מגיעים רק אחרי כ-5-9 שנים לאותה רמה של מטופל שאף פעם לא ישן. זאת אומרת, הירידה היא הדרגתית, היא ברורה, אבל רק אחרי מעל 5 שנים יכולים להגיע לסיכון של מטופל שאף פעם לא ישן. מה לגבי חסר פעילות פיזית? חד משמעית זה גם גורם סיכון לשבץ, אז ההמלצה בעצם למניעה ראשונית זה לבצע פעילות אירובית, לפחות 30 דקות ביום ולפחות 3-4 פעמים פר שבוע. לגבי מחלות כליה, הסיכון הוא יכול להגיע עד פי 30 אצל חולים ממחלה כלייתית, בעיקר אצל חולים שמקבלים דיאליזה, ובעיקר באוכלוסייה הזו מאוד מאוד חשוב למנוע שבץ על ידי מעקב צמוד של לחץ דם. לגבי השמנת יתר ודום נשימה בשינה. דום נשימה בשינה, למרות שהרבה פעמים לא שמים לב, כי הרבה פעמים אנחנו מתבססים על אנמנזה שמגיעה מקרוב משפחה, מבן זוג, בת הזוג, זה גורם משמעותי שאנחנו מייחסים אותו ישירות להופעה של שבץ מוחי. הרבה פעמים יש קשר בין מטופלים עם השמנת יתר ודום נשימה בשינה, ולכן אנחנו תמיד חייבים לשאול האם מדובר גם כן במטופל עם סיכון גבוה לדום נשימה בשינה, ואז לשלוח אותו לבדיקות במעבדת שינה. לכן בעצם עבור גם המטופלים שעברו שבץ מוחי או אירוע מוחי חולף, ממליצים על הורדת משקל, על פעילות גופנית ועל בדיקה במסגרת מעבדת שינה, בכל הנוגע לתסמינים של דום נשימה בשינה, כדי להקטין את הסיכון לשבץ מוחי. מה לגבי האלכוהול? לגבי האלכוהול יש נתונים מעניינים, שיש קשר מעניין בין השימוש באלכוהול והופעה של שבץ מוחי. כשמסתכלים על המטופלים ששותים כמויות משמעותיות ביום, ואנחנו מדברים על מעל שתי כוסות ביום, אז שם בעצם אנחנו רואים סיכון גבוה יותר של הופעת שבץ מוחי. מצד שני, שתיית האלכוהול של עד
כוס של יין אדום פר יום עבור נשים ועד שניים עבור גברים, יכול להיות יתרון, יכול למנוע בעצם שבץ מוחי. בוודאי אצל מישהו שלא שותה אלכוהול, אנחנו לא ממליצים שהוא יתחיל לשתות. לגבי מטופלים שעברו שבץ מוחי, כמו שאמרתי, לגבי עישון, חד משמעית ממליצים על הפסקת העישון מיידית, לא ירידה, לא, פשוט הפסקה. ולגבי אלכוהול ושימוש בסטימולנטים, כולל אמפטמינים, קוקאין וכו', ההמלצה היא חד משמעית לגבי אלכוהול להפסיק את השימוש המופרז, ולגבי סטימולנטים להפסיק את השימוש בכלל. אנחנו באזור מבורך מבחינת הדיאטה, כולם מכירים מה זה דיאטה ים תיכונית, אז אלה הנקודות העיקריות של דיאטה ים תיכונית, כולל שימוש בשמן זית, להעלות את השימוש היומי של ירקות, פירות, קטניות, להעלות את השימוש בדגים בתוך הדיאטה שלנו ולהקטין את השימוש בבשר מעובד ובשר אדום. וכמו שדיברנו קודם, שימוש ביין אדום בכמות קטנה, עד כוס ליום עבור אנשים, עבור גברים עד שתי כוסות ביום בממוצע. וגם לגבי המטופלים שעברו כבר שבץ מוחי, אותם ההמלצות לגבי דיאטה ים תיכונית, בוודאי בהתאם למחלות רקע, צריך להתאים את הדיאטה, ולכן בעצם זה חשוב לקחת בחשבון את הדיאטה הזו, להשתמש בה כמניעה ראשונית, להשתמש בה כמניעה שניונית. לגבי ההפחתה של מלח בדיאטה, בעיקר עבור המטופלים שיש להם סיכון גבוה למחלות קרדיו-וסקולרית, או יש להם יתר לחץ דם, הפחתה של כמות המלח בדיאטה היא כן חשובה. מה לגבי טסטים דיאגנוסטיים נוספים שאנחנו עושים? אז עושים גם כן חלק כמניעה ראשונית וחלק כמניעה שניונית, אבל חשוב לבצע EKG, חשוב לבדוק את הדופק כאופציה של סקרינינג עבור פרפור, הפרעות קצב אחרות, וגם כן לגבי אירוע לבבי במקרה שיש תסמינים מחשידים. מומלץ לבצע מעקב ממושך של קצב הלב עבור כל החולים שחושדים שיש להם הפרעות קצב לב זמניות, לבצע הדמיות של המוח כשחושדים שיש תסמינים שיכולים לכוון למחלה מוחית, ואנחנו מדברים על CT או MRI, לעשות הבחנה של פגיעות בכלי הדם של הצוואר, כולל בדיקה של דופלר או אולטרסאונד של הקרוטידים, בדיקת CT אנגיו או בדיקת MR אנגיו, ביצוע גם כן צינטורים מאפשרת הדמיה במקרים מסוימים, הדמיה מצוינת ומדויקת, בדיקות דם בהתאם בעצם לרקע של כל מטופל, ובדיקות אולטרסאונד של הלב, כולל אקו לב דרך בית החזה הוא TTE, וגם אקו לב דרך הוושט הוא TEE, כדי לנסות לזהות פתולוגיה לבבית. מה לגבי צעירים ומה זה צעיר? שבץ מוחי אצל צעירים אנחנו מגדירים עבור מטופל שהוא בין 18 ל-45 שנה. כמה מהמקרים אנחנו רואים? אנחנו רואים בעצם כבין 10 ל-14 אחוז מקרים של שבץ מוחי אצל אנשים צעירים, וכאן בעצם הסיבות הן שונות מאנשים מבוגרים יותר, ואנחנו מחפשים גם מרכיבים גנטיים, אנחנו מחפשים הפרעות במחלות המטולוגיות, פגיעות יתר קרישות של הדם, פגיעות מיוחדות של כלי הדם התוך-גולגולתיים, כמו בווסקוליטיסים, ומחלות זיהומיות. זאת אומרת, כאן בעצם האתיולוגיה היא משונה, הרשימה כמו שאתם רואים היא מאוד מאוד ארוכה, אבל מדובר בדרך כלל במקרים באחוזים הרבה יותר נמוכים, אבל צריכים להיות ערניים ולבצע בעצם את הבדיקות האלה עבור כל המטופלים הצעירים שמגיעים, בוודאי בהתאם לבדיקות הנוספות, בעיקר בהתאם לתוצאות של הבדיקות הדמיה.
ורואים עם הזמן, וזו סטטיסטיקה מארצות הברית, שעם הזמן אנחנו רואים יותר ויותר אירועים של שבץ שמופיעים בגיל צעיר יותר. האם זה קשור לפחות פעילות גופנית, שינוי בדיאטה וכולי, ככל הנראה התשובה היא כן. אצל צעירים הרבה פעמים אנחנו רואים גם כן פגיעות באורכי הצוואר, מה שנקרא דיסקציה וקרע בתוך הדופן, עם היצרות בהמשך של הדופן ופגיעה באספקת הדם למוח, יכולה להופיע אחרי טראומות של הצוואר, סיבוב פתאומי של הצוואר, במהלך פעילות ספורט אתגרית וכו'. אותו דבר זה יכול להופיע בעורק הוורטברלי, עורק שעובר דרך תעלות, והרבה פעמים גם בתנועות פתאומיות של הראש הצידה, או אפילו במהלך טיפול קירופרקטי, אנחנו יכולים לראות קרע של העורק הוורטברלי. עוד סיבה שיכולה להופיע בכשליש מהאוכלוסייה, אבל יש לזה משמעות יותר גדולה עבור המטופלים הצעירים, זה הנוכחות של פטן פורמן אובלי, הוא המעבר בין הצד הימני לצד השמאלי של הלב, כולל העברה של קרישי דם מהצד הימני לצד השמאלי של הלב, ומכאן בעצם לאזור של עורקי הצוואר, ממשם למוח. איך אנחנו מגלים את זה? אנחנו יכולים לזהות את זה דרך אולטרסאונד של הלב, דרך סיטי של הלב, אבל גם דרך המכשיר הזה שנקרא טרנסקרניאל דופלר, שאנחנו עושים את הבדיקות האלה במסגרת המרפאות, עם הזרקה דרך הווריד של כמות קטנה של בועות אוויר, ומעקב של זרימת הדם באחד מהעורקים של המוח בצורה לא פולשנית, ועל כך בעצם אנחנו יכולים לראות במקרה של מעבר של בועות אוויר דרך החור הזה בלב, יכולים לזהות את המעבר הזה של הבועות בעורק של המוח, וגם יכולים לומר מה הגודל של המעבר הזה. בהתאם לממצאים אנחנו גם יכולים להמליץ אם יש צורך בסגירה של הפטן פורמן אובלי, כמו שאתם רואים כאן במקרה של איש לא כל כך צעיר, בן 60, אבל עם מעבר מאוד מאוד משמעותי שאנחנו רואים כאן בבדיקה של ה-TCD, שמשויכת גם כן ודומה לממצאים באקו לב, ועל כך בעצם הייתה כאן המלצה חד משמעית לסגירה של הפטן פורמן אובלי. הסגירה מתבצעת דרך צנתור בצורה כזו שהסגירה היא בעצם הרמטית משני הצדדים של המעבר הזה. והדבר הנוסף, אצל צעירים שאנחנו תמיד, תמיד חייבים לשאול ולהיות ערניים, זה בעצם שימוש בכל מיני חומרים אסורים, כולל ה-nice guy שיכולים לעשות פגיעה בכלי דם, משנית לכך כיווץ של כלי הדם ושבץ מוחי איסכמי. אז איך אנחנו מטפלים בכל זאת אם אנחנו לא הצלחנו לעשות את המניעה הראשונית בצורה מושלמת או השניונית, ובכל זאת המטופל מגיע עם שבץ מוחי חריף, מה אנחנו יכולים לעשות? קודם כל, לפי התסמינים, ברגע שזיהיתם מישהו, הדבר הכי חשוב זה לדעת מה זמן הופעת הסימנים, לכתוב את זה, להעביר את זה לצוותים הרפואיים, שאנחנו נוכל לדעת באופן ודאי מתי התסמינים של השבץ הופיעו. והשבץ בדרך כלל מופיע באופן חד, לכן בעצם הרבה פעמים אנחנו יכולים לומר באופן מדויק עד הדקה מתי התסמינים הופיעו. כאשר אנחנו לא יכולים לומר מתי הסימנים הופיעו, שהמטופל התעורר משינה עם סימנים, אז מתי הוא היה במצב הבסיסי שלו וללא סימפטומים. זו השעה האחרונה שאנחנו מתייחסים אליה כלפני הופעת הסימנים. ולכן יש חשיבות רבה ברגע שמזהים מטופל עם סימנים מחשידים לשבץ מוחי, להתקשר למד"א, להתקשר לאמבולנס, כדי שהצוות של האמבולנס, אם בדרך, יקבל את האמנזה, יבצע בדיקות מסוימות, וגם יודיע לבית החולים שהם בדרך עם מטופל עם חשד לשבץ מוחי. מה שאתם רואים כאן זה בעצם אמבולנס מתקדם יותר, יש כמה אמבולנסים מהסוג הזה שמופיעים בעולם, כמו שאתם רואים כאן, במספר מקומות בעולם, בגרמניה, באוסטרליה, בארצות הברית, כשהאמבולנס הזה מגיע ישירות לבית של המטופל, כשבפנים יש CT, יש מערכת של מעבדה,
והמטופל מכניסים אותו בעצם ישירות לתוך ה-CT, מתחילים לבדוק אותו, מבצעים את הצילומים, שולחים את הצילומים למרכז של שבץ מוחי, ומתחילים לתת את הטיפול כבר באמבולנס. הזמן מהרגע שמקבלים קריאה עד הרגע שמתחילים את הטיפול הוא מאוד מאוד קצר ויכול להגיע לכ-20 דקות. האמבולנסים גם כן יכולים להעביר מידע מדויק לגבי הסימנים של השבץ, החומרה של השבץ, להפעיל את המערכת שלנו, את המערכת שכוללת אחות שבץ או אח שבץ, וגם כן את הרופאים הנאורולוגיים, וגם כן, מה שמאוד מאוד חשוב, גם את המכשירים של ה-CT והטכנאים, הצוות מה-CT, יודע שאנחנו בדרך עם מטופל עם סימנים של שבץ. אנחנו משתמשים בסקאלה שנקראת NHSS, שכפי שהציון יותר גבוה, מדובר בפגיעה יותר קשה קלינית, וכל הזמן מהרגע שהמטופל מגיע, אנחנו תמיד מודדים את הדקות שלנו, כדי שנוכל לומר כמה זמן מהרגע של הופעת הסימנים עבר, כמה זמן מהרגע של כניסת המטופל עבר, אבל מצד שני אנחנו גם כן יודעים שבלא מעט מקרים יש חשיבות למה שנקרא קולטרלים, ולכן בעצם הזמן הוא קריטי, אבל גם כן יש אצל לא מעט מטופלים אפשרות שרקמת המוח תישמר בגלל זרימה בכלי דם קולטרליים. ולכן בעצם על מה שאנחנו מסתכלים, שאנחנו רוצים להציל את הרקמה, על האזור בעצם המרכזי שאתם רואים כאן באדום, שהוא אזור שככל הנראה נפגע בצורה בלתי הפיכה, אבל האזור סביבו, שזה אזור שנקרא פנומברה, שהוא נשמר בגלל קולטרליים, זה אזור שניתן להציל אותו. כמו שאמרתי, 1.9 מיליון נאורונים יכולים למות בכל דקה, והמטרה שלנו זה בעיקר להקטין את הזמן, כי הפנומברה הזו הופכת לאט לאט לאזור שלא ניתן להציל אותו, ולכן בעצם הזמן הוא מוח. כפי שאתם רואים כאן, האזור האדום, האזור שהוא נפגע ללא אפשרות להציל אותו, הוא גודל עם הזמן וגודל בצורה משמעותית, כשהאזור של הפנומברה יורד גם כן בצורה מהירה. לכן כשהחולים מגיעים אצלנו, אנחנו מבצעים בדיקת CT, אנחנו מבצעים בדיקת CT אנגיו של העורקים של הצוואר והמוח ו-CT פרפוזיה, לראות מה המצב של הפנומברה ומה המצב של האזור שלא ניתן להציל. ולכן בעצם אנחנו עושים CT ראש ללא חומר ניגוד, בעיקר כדי לשלול דימום ולראות אם יש סימנים מקדימים של שבץ מוחי. אנחנו עושים את ה-CT אנגיו, וכאן אתם רואים את הצילומים שאנחנו מקבלים מהרמה של הלב עד הקודקוד של כל העורקים ברמת הצוואר והמוח, ואנחנו יכולים גם לעשות כל מיני שחזורים כדי לראות את הצילום הזה בצורה ברורה יותר. ועל כך בעצם הרבה פעמים השאלה אם אנחנו גם צריכים במקרים כאלה דופלר. יש מצבים מסוימים בודדים שאנחנו כן משתמשים בדופלר, אבל האפשרות לבצע מההתחלה בדיקה מאוד מאוד מקיפה כבר בחדר מיון של העורקים של הצוואר ושל המוח הרבה פעמים מפחיתה את הצורך בבדיקות דופלר במסגרת בית החולים. דברים נוספים שאנחנו יכולים לראות בבדיקת CT אנגיו, אנחנו יכולים לראות גם מפרצות, אנחנו יכולים לראות יצריות משמעותיות בכלי דם, תוגולגולתיים וכו'. וכמו בצילום הזה אנחנו יכולים לזהות מיד איזשהו קריש דם שיושב בתוך העורק הראשי של המוח בחלק השמאלי, ואנחנו יודעים שכאן בעצם המטופל יכול להיות עם סיכון גבוה לחסימה מלאה של העורק, ואנחנו צריכים להיות אגרסיביים מאוד מבחינת הטיפול. מה זה הדבר הזה החדש שנקרא CT perfusion? הוא בעצם מתבסס על איך בעצם חומר ניגוד עובר דרך רקמת המוח, תוך כמה זמן החומר הזה מגיע לרקמת המוח. יש כל מיני חישובים של מחשב שיודע בעצם לזהות פגיעות מוחיות, אבל בסופו של דבר מה שאנחנו רוצים דרך הבדיקה הזו של הפרפוזיה המוחית זה לראות מה האזור שלא ניתן להציל אותו בכלל מול האזור של פנומברה. ולכן בעצם אנחנו מקבלים כל מיני צילומים כאלה צבעוניים שחלק מהם
לא כל כך קל לזהות אם יש פגיעה או לא, ועל כך בעצם המחשב יכול לתת לנו מצב הרבה יותר קל לקריאה, כמו שאתם רואים כאן, תוכנה של בינה מלאכותית שנקראת רפיד, שמסוגלת לתת בצד השמאלי של המסך בצבע סגול, את האזור שלא ניתן להציל, את האזור של איסכמיה, ובצד הימני את האזור של פנומברה, אזור בצבע ירוק, כפי שאתם רואים הרבה יותר גדול, עם הפרש של כשבע, פי שבע בין האזור של הפנומברה ואזור של האיסכמיה. ולכן בעצם הבינה המלאכותית מאפשרת לנו לראות בצורה מיידית, האם יש אזורים שניתן להציל אותם במוח, איפה הנזק, ואיפה בעצם יכול להיות גם כן העורק החסום. המידע יכולה להגיע, ויש לנו את התוכנה הזו גם בבית החולים, יכולה להגיע לכל אחד מהרופאים הנאורולוגיים, כולל כוננים של שבץ, שיכולים לקבל בזמן אמת את הבדיקות האלה בטלפון הנייד, לקבל גם כן מידע אוטומטי, האם התוכנה גם מזהה, האם יש חסימה של כלי דם גדולים, ולתת כל מיני נתונים נוספים, כולל לנסות לזהות באופן אוטומטי דימומים מוחיים, שבץ מוחי איסכמי, מפרצת מוחית וכו'. עובדה שהתוכנה הזו עוזרת לנו במקרים גם קצת יוצאי דופן, כאן מדובר במטופל צעיר, בן 25, שהוא כן השתמש בנייס גאי, מעשן כבד, יש לו פוליציטמיה, והוא הגיע בשעה 7, רק עם הפרעה קלה מאוד בדיבור והפרעה תחושתית בצד שמאל, ובאופן מהיר הוא התקדם להפרעה של שדה ראייה, ומכאן בעצם כשהוא הגיע למיון בשעה 9:48 אנחנו עברנו איתו מיד ל-CT ובבדיקה של הפרפוזיה אנחנו רואים שקיימת הפרעה משמעותית בצבע ירוק בחלק האחורי של המוח, אזור שהוא כן אחראי גם על הפרעה בשדה ראייה, ולכן בעצם המטופל הזה קיבל באופן מיידי טיפול ממיס קרישי דם שנקרא TPA ואנחנו נדבר מיד על זה, והסימנים השתפרו בצורה משמעותית, ההפרעה בדיבור חלפה לחלוטין, ההפרעה בתחושה חלפה לחלוטין, וגם כן היה שיפור משמעותי מאוד בשדה הראייה תוך 24 שעות. מה לגבי הטיפול התרופתי וההתערבותי בשבץ מוחי חריף? אנחנו הצגתי קודם את התרופה הזו שנקראת TPA וטרומבוליזה, אנחנו יכולים לתת אותה בבריד עד 4.5 שעות מהופעת התסמינים. אנחנו יכולים לעשות גם צינטור כשיש חסימה של כלי דם גדולים, כחלק משמעותי מהחולים עד 24 שעות מהופעת הסימנים, אבל בהתאם לבדיקות נוספות ובעיקר מבוסס על הבדיקות של ה-CT אנגיו ו-CT פרפיוז'ן, ובחלק מהחולים אנחנו גם יכולים לעשות טיפול משולב, של צינטור ושל טיפול ב-TPA. לכן אלה שלושת האופציות המשמעותיות התערבותיות בשבץ מוחי חריף. ולכן בעצם בחדר המיון אלה הבדיקות שאנחנו עושים, מדי פעם במקרים מיוחדים יכולים לעשות גם MRI, המינוס המשמעותי של ה-MRI זה בעצם שזאת בדיקה שלוקחת לא מעט זמן, ועל כך כמו שאמרתי כל דקה חשובה, לכן רק במקרים מיוחדים, בדיקת ה-MRI, בדיקת הבחירה במקרים של שבץ מוחי חריף. וכאן בעצם רואים צילומים של בדיקות MRI עם שבץ מוחי בצד הימני של המוח, וסדרות שונות של צילומים כפי שעושים ב-MRI בשלב החריף. וזו התרופה שאנחנו משתמשים בה עד 4.5 שעות שקיימת בישראל של חברת ברינגר, שוב כמו שאמרתי רק עד 4.5 שעות, וגם פה כפי שנותנים את התרופה יותר מוקדם התוצאה היא הרבה יותר משמעותית, הטיפול הוא בבריד למשך כשעה, ואם הבדיקה, התרופה היא בעצם מבוססת מבחינת המינון על משקל של המטופל. תרופה חדשה שאנחנו מאוד מקווים שהיא תגיע בקרוב למדינת ישראל, היא תרופה שנקראת טנקטפלז, היתרון שלה שאנחנו יכולים לתת אותה בבריד, בזריקה חד פעמית, תוך שניות, והתרופה הזו ככל הנראה יש לה יתרונות מסוימים מול ה-TPA,
שוב, אני מקווה שבקרוב נוכל לראות אותה בארץ. יש כרגע כמה עבודות על התרופה הזו, וככל הנראה יש לה נישה מסוימת בעיקר, אולי בחסימות של כלי דם גדולים. כמו שאמרתי, יש חשיבות, למרות שאומרים, יש לנו עד 4.5 שעות זמן עבור המטופלים עם שבץ מוחי חריף לתת את התרופה, אבל מאוד מאוד חשוב לראות את הסטטיסטיקה שקיימת כאן בגרף הזה, שאם אנחנו מצליחים לתת את התרופה עד 90 דקות מהופעת הסימנים, אנחנו יכולים להחזיר אחד מתוך 4 או אחד מתוך 5 אנשים לתפקוד מלא אחרי 3 חודשים. המספר הזה משתנה ומגיע ל-14 כשאנחנו נותנים את התרופה בין 3-4.5 שעות. לכן, שוב אני מדגיש, מאוד מאוד קריטי להגיע מוקדם לבית החולים כדי לקבל את הטיפול באופן מיידי. אופציה נוספת, כמו שאמרתי, זה האופציה של צינטור בכלי דם גדולים, זה אחד מהמכשירים שבעצם הוא סוג של ריטריבר, הוא תופס את הקריש ושואב אותו בחזרה, לוקח אותו בחזרה ומוציא אותו מהכלי דם החסום. יש כמה טכניקות לבצע את זה, כאן אתם רואים לאורך השנים השימוש בסוגים שונים של מכשירים לצינטור. כרגע הטכניקה יותר מקובלת זה לעשות סוג של סאקשן, שאיבה של הקריש עם סטנט שתופס אותו, וכך בעצם גם מנסים למנוע את הפירוק של הקריש בתוך הכלי דם, ותזוזה של חלקיקים או חלקים של הקריש באזורים דיסטליים יותר. לאורך השנים היו הרבה מחקרים שבדקו בעצם את היעילות של הצינטורים. בזמן האחרון שני מחקרים מאוד משמעותיים שגילו שניתן לעשות את הטיפולים האלה על ידי צינטור עד 24 שעות, מחקרי דיפיוז ודון, שבעצם בשניהם האאוטקאם היה מצוין, היה שיפור משמעותי בחולים שקיבלו טיפול בצינטור, שוב בעצם כשהיה ניתן להציל רקמה מוחית, ולכן כמו שאמרתי אנחנו עושים את הבדיקות של פרפוזיה כדי לראות האם עדיין קיימת רקמה שניתן להציל אותה. מה לגבי המטופלים שיכולים להגיע לבית חולים והם גם בחלון של הטיפול דרך הווריד, אבל גם יש להם חסימה של כלי דם גדולים ולכן הם מתאימים גם לצינטור? אז התגלה שבסופו של דבר יש ככל הנראה יתרון, וזה לפי רוב הבדיקות ולפי רוב העבודות, יש יתרון מסוים לתת עדיין את התרופה, את ה-TPA, לפני הצינטור. הרבה פעמים המטופלים אפילו מגיעים עם הטיפול ב-TPA בווריד, ובאותו זמן הם נכנסים לחדר הצינטורים, כשהצינטור מתבצע דרך המפסעה לרוב, ועל כך בעצם אין קונטראינדיקציה, זאת אומרת זה לא איזשהו חשד שהמטופל ידמם בגלל שהוא קיבל את ה-TPA ואסור לו לעשות את הצינטור, אלא להפך, מותר ואפילו מומלץ בהתאם לבדיקות ההדמיה הראשוניות. לכן אתם רואים כאן מקרה שאנחנו העברנו אותו לטיפול בצינטור, וכמו שהבאתי לכם קודם את המקרה של מטופל צעיר, כרגע הדוגמה היא של בן אדם בן 89, מתפקד מצוין, קוגניטיבית שמור, עם רקע של דימום בעבר, דימום מוחי ספונטני, והוא הגיע למיון בשעה 4 אחרי צהריים עם כאבים בחזה וסחרחורת, אבל בשעה 6:30 פתאום הופיעה הפרעה בדיבור וחולשה קשה בפרק הגוף השמאלי. הטיפול שלו היה באספירין, אנחנו לא יכולנו לתת לו טיפול בטרומבוליזה בגלל הרקע של דימום מוחי ספונטני, ועל כך בעצם שעשינו את הצילום של המוח, ה-CT אנגיו, ראינו שכאן, כמו שאתם רואים, העורק הוא חסום, אין מעבר של החומר, ולכן בעצם יש חסימה של העורק הראשי התוך-גולגולתי, בצד ימין, עורק שנקרא MCA או Middle Cerebellar Artery, והתוכנה בעצם היא גם מראה לנו שאין לבן אדם הזה קולטרלים טובים, ולכן בעצם הצינטור צריך להתבצע בצורה מיידית. הבדיקה הנוספת של הפרפוזיה מראה דבר נוסף, שאין כרגע שום אזור רקמתי שנראה שנפגע בצורה בלתי הפיכה,
אין בעצם צבע סגול מה שאתם רואים כאן, אבל יש הרבה צבע ירוק שמראה בעצם שזה מדובר בפנומברה, בהפרעה הפיכה של, של זרימת הדם ברקמת המוח. ולכן האיש הזה שהגיע עם נזק נאורולוגי משמעותי למיטת ה-CT, הוא עבר באופן מיידי לצנתור, הצנתור כאן בוצע בבית חולים אסף הרופא, זו התוצאה של המטופל למחרת ולא שום נזק נאורולוגי, תוך ימים ספורים הוא כבר היה בבית. מה לגבי המטופלים שהם לא יכולים לקבל טיפול טרומבוליטי, לא יכולים לקבל צנתור מכל מיני סיבות, ולצערנו רק בערך כ-12-15% מהמטופלים יכולים לקבל את הטיפולים האלה, אז שאר המטופלים יכולים לקבל תרופות אחרות, כמו אספירין, קלופידוגרל או פלאביקס, או פיקגרלור, ברילינטה. ואנחנו יודעים בעצם לפי מחקרים קודמים, שקודם כל אספירין זו התרופה, תרופת הבחירה עבור מטופלים שלא קיבלו שום טיפול תרופתי, נוגד קרישה או אנטי אגרגנטי עד הרגע של, של השבץ המוחי, ולכן בעצם זה הטיפול הרבה פעמים הטיפול ההתחלתי. זה טיפול שאנחנו מכירים אותו שנים רבות, בהמשך התאסף הקלופידוגרל או הפלאביקס, שהמחקר שנקרא קפרי שפורסם ב-1996, הוא בעצם מראה שיש עלייה משמעותית ביעילות של הקלופידוגרל מול האספירין, ירידה של הסיכון של שבץ מוחי במעקב של המטופלים האלה, אבל יחד עם זאת אנחנו גילינו במהלך השנים שיש גם כן עמידות לפלאביקס בחלק מהחולים, ועל כך בעצם אנחנו גם מבצעים בדיקת דם מקוונת עבור המטופלים האלו, לדעת האם מה שהם מקבלים, האם הפלאביקס שהם מקבלים, הוא כן עובד בצורה מיטבית. שני מחקרים נוספים, מחקר אחד שנקרא צ'אנס ומחקר שני שנקרא פוינט, גילו האם, ורצו לבדוק בעצם האם יש יתרון לתת שילוב של אספירין ופלאביקס לתקופה מסוימת בחולי שבץ מוחי איסכמי, והתשובה הייתה כן, כשאנחנו נותנים את הטיפול הזה בתקופה של בסביבות 21-30 יום, יש יתרון בטיפול המשולב של אספירין פלוס פלאביקס, כמו שאתם רואים כאן, שיפור משמעותי במטופלים שקיבלו את השילוב של הטיפול בתקופה הזו, ובמחקר פוינט תוצאה דומה של טיפול באספירין וקלופידוגרל. המחקר הזה התבסס בעצם על חולים שעברו שבץ מוחי קל או אירוע מוחי חולף, ולכן השילוב הזה הוא לא מתאים לכל המטופלים, אבל הוא כן אפשר להגיד מתאים לקבוצה די משמעותית של מטופלים שעוברים שבץ מוחי. מחקר נוסף התבסס על שילוב של אספירין עם ברילינטה בהשוואה לאספירין בלבד, והמחקר היה לחודש ימים, וגם פה היה שיפור שהוא נחשב כמשמעותי למניעת שבץ מוחי, הוא הידרדרות בחולים שקיבלו את הטיפול בשילוב של ברילינטה או טיקגרלור ואספירין מול טיפול באספירין בלבד. אלה התוצאות של המחקר, גם פה היה שיפור משמעותי, אבל הנטייה בהמשך והשאלה הגדולה הייתה מה בעצם גם עושים אחרי 30 ימים האלו, בעיקר עבור המטופלים שכבר נכשלו בטיפול קודם, ובדרך כלל הכישלון שאנחנו רואים הכי הרבה זה כישלון בגלל האחוזים בוודאי של טיפול באספירין. מה לגבי המטופלים שיש להם פרפור פרוזדורים? כאן בעצם האספירין, הפלאביקס, הברילינטה הם לא הבחירה, וכאן אנחנו צריכים לתת טיפולים בתרופות עוצמתיות יותר, אפשר לומר, תרופות מהקבוצה האנטיקואגולנטית. כמו שאמרתי קודם, הסיכון מבוסס על הסקאלה שנקראת צ'אד וסק, וברגע שהציון עולה מעל הוא שווה ל-2, יש אינדיקציה ברורה, חד משמעית, לטיפול אנטי-קואגולנטי, שיכול להיות השחקן הישן הקומדין, או השחקנים היותר חדשים, מה שנקרא direct oral anticoagulants, שהם יצאו בשנים האחרונות לשוק. לכן השאלה הייתה, כשהתרופה הראשונה שנקראת דביגטרן ופרדקסי יצא לשוק, האם באמת הקומדין הוא כבר לא רלוונטי? התשובה היא לא, יש עדיין מטופלים
בעיקר מטופלים עם ספיקה כלייתית משמעותית, ספיקה כלייתית קשה, חולי דיאליזה, או חולים שיש להם מסתם מכני, או יש להם פגיעה קשה של מסתם המיטרלי. אלה חולים שבעצם לא יכולים לקבל טיפול בתרופות מהדור החדש, והם צריכים את הטיפול בקומדין. אבל רוב האוכלוסייה כן יכולה לקבל את התרופות מהדור החדש. אלה כל המחקרים שנבדקו, כל התרופות האלה לאורך מספר שנים, והתוצאות היו שברובם אנחנו רואים שיפור משמעותי בכל המדדים שקשורים לשבץ מוחי, למניעה של שבץ מוחי, וגם בכל הנוגע לדימומים. כך שבעצם בתלוי, בוודאי במינונים ובגורמים נוספים, אבל ניתן לומר שיש לפי עבודות שונות, ככל הנראה בקבוצה הזו של התרופות מהדור החדש יש ירידה משמעותית, לפי העבודה הזו כ-19% במניעה של שבץ מוחי מסיבה אמבולית בהשוואה לקומדין, וגם כן יש ירידה בחלק מהתרופות משמעותית בהשוואה לקומדין בכל הנוגע לדימומים מג'וריים. מה לגבי המטופלים שלא יכולים לקבל את התרופות האלה ומכל מיני סיבות? קיימת אפשרות לסגור את האוזנית עם המכשיר הזה שנקרא Watchman, כאן אתם רואים את הצוות שלנו מקרדיולוגיה עם דוקטור קזצקר שמבצעים את הפעולה הזו אצלנו בבית חולים, אז לכן בעצם האופציה הזו קיימת עבור המטופלים שלא יכולים לקבל טיפול אנטי-קואגולנטי. מה לגבי האופציה של טיפול על ידי צינטור של אורכי הצוואר, סטנטינג, אנדרטלקטומיה, בחולים שיש להם היצרות משמעותית של כלי הדם של הצוואר, של הקרוטידים? אז בדרך כלל אנחנו מעדיפים אחרי שבץ לתת תקופה בין 48 שעות עד 7 ימים מהאירוע, מהשבץ המוחי, עבור המטופלים שעברו שבץ קל יחסית, לא משמעותי, כדי למנוע בעצם שבץ מוחי חוזר משנית לפגיעה או יצירות של עורק התרדמה שמספק את הדם לטריטוריה הווסקולרית הפגועה. ואלה שתי האופציות העיקריות, זה אנדרטלקטומיה עם פתיחה באזור הצווארי של עורק התרדמה, והאופציה השנייה זה לבצע סטנט, הכנסה של סטנט בעורק התרדמה, הסטנט נשאר שם, הפעולה מתבצעת דרך המפסעה בדרך כלל, הוא דרך היד, אבל הסטנט נשאר, בהמשך בעצם המטופל ממשיך לקבל טיפול אנטי-אגרגנטי, שתי האופציות משמעותיות, באופן משמעותי מעלות את הסיכויים שהמטופל יפחית בצורה משמעותית את הנטייה שלו לשבץ מוחי משנית לפגיעה של העורק הזה, ולכן בעצם זה מאוד מאוד חשוב לקחת בחשבון את הצורך לבצע את הבדיקות המתאימות עבור המטופלים האלה, וגם לקחת בחשבון מה האופציה הטובה ביותר עבור כל מטופל, האם מדובר באנדרטלקטומיה ובצינטור של עורקי הצוואר. כאן אתם רואים גם כן שעם הזמן המכשירים שלנו השתפרו, כאן בעצם זה סטנד שגם מונע בזמן הכנסתו העברה של פרישי דם לכיוון המוח, ולכן גם כן הסיבוכים שקשורים לפעולות האלה, הסיבוכים האלה הופחתו בצורה משמעותית לאורך השנים. ולכן בעצם ניתן לומר שהפרוצדורות האלה יחסית דומות, אבל שוב זה גם מאוד תלוי בניסיון של המצנתר ושל המנתח, מאוד תלוי במחלות הרקע של המטופל, בממצאים המקומיים, ולכן חשוב מאוד שהצוותים ידברו אחד עם השני, יחד עם הנוירולוג מומחה בשבץ, ולהחליט מה האופציה הטובה ביותר עבור כל אחד. ולכן בעצם בסיכום, האם ניתן למנוע שבץ מוחי? התשובה היא חד משמעית כן. אלה בעצם הנתונים שדיברנו עליהם, ניתן לשנות בכל מיני דרכים שהכל נראה יחסית קל, אבל הוא כן משמעותי, כולל מעקב והורדה של לחץ הדם, טיפול נכון בסוכרת, הפסקת עישון, הורדת הכולסטרול, הורדת השימוש המופרז באלכוהול, ולכן בעצם אנחנו יודעים שכן ניתן למנוע שבץ עם מניעה ראשונית,
וניתן למנוע שבץ חוזר עם מניעה שניונית. בכל זאת, אם שבץ קורה, צוות שבץ צריך להיות מעורב, ואלה אנשים באמת שצריכים להיות מעורבים, רופאים, אחות מתאמת שבץ, פסיכיאטר, פיזיותרפאות, עובד סוציאלי, מטפל בריפוי בעיסוק, דיאטנית. כל המקצועות האלה הם באמת מאוד מאוד משמעותיים לטיפול מקיף, לטיפול משמעותי מתקדם של כל המטופלים עם שבץ מוחי, כדי להצליח להחזיר אותם לתפקוד מלא. מה אנחנו עושים כאן בבית חולים? כמו שאמרתי, את רוב הפעולות, זה הטלפון של מרפאת שבץ שלנו והמייל של המרפאות שלנו, מבצעים גם כן את הבדיקות של הטרנסקרניאל דופלר לזיהוי של הפאטן פורמן אובלה, לזיהוי של הפרעות זרימת הדם במוח אצל ילדים עם מחלת סיקל סל, כמו כן ביצוע של הכנסות סטנט לאורכי הצוואר על ידי דוקטור מימון, ביצוע של ניתוחים בכלי דם של אורכי הצוואר, אנדרטרקטומיה על ידי צוות של כירורגית כלי דם, דוקטור הלדנברג, וכל הטיפולים בוודאי בשלב החריף, כולל הטיפול הטרומבוליטי. לגבי צנתורים מוחיים, אני מקווה שבתקופה הקרובה נוכל גם כן להשיג את זה, וכל מטופל שבעצם זקוק, המעבר שלו מתבצע מהיר ככל הניתן לבית חולים היכול לבצע צנתור עם עברת ההדמיות באופן מיידי. תודה רבה, והמסר שלי גם לערב הזה, ונקווה שנצליח להחזיר את כולם הביתה. תודה רבה. וכאן אני רואה שיש מספר שאלות. אני רוצה לעבור ברשותכם על חלק מהשאלות ולתת תשובות. עכשיו, יש כאן שאלה באיזה בית חולים בצפון ניתן לבצע צנתורים מוחיים. אז ככה, בצפון ניתן לבצע בבית חולים נהריה, בית חולים פוריה, בית חולים זיו וגם בבית חולים רמב״ם. יש לומר שזה גם מאוד תלוי ביום של השבוע, כמו שאתם יודעים, וראיתם גם כתבה לפני מספר חודשים, יש חסר משמעותי בצנתורי מוח במדינת ישראל. ולכן מדי פעם יש בבתי חולים ימים מסוימים שאין כונן מצנתר, ולכן הרבה פעמים אנחנו נתקעים במצבים שבבתי חולים מסוימים בשעות הערב אין מצנתר, למרות שבעצם זה מדובר בבית חולים המבצע צנתורים, ולכן מאוד חשוב גם מעברה של המטופלים באמבולנס, מד"א, שמקבל על בסיס יומי את רשימת המצנתרים ויודע לאן להעביר את המטופל במקרה שמדובר במקרה מחשיד מאוד לחסימה של כלי דם גדולים, על כך בעצם יש חשיבות רבה בהעברה באמבולנס, אבל אלה בתי החולים בצפון הארץ שמבצעים צנתורים. האם יש כאן שאלה לגבי יצירות של אורכי הצוואר, דו צדדי פחות מ-50% בגיל 71, עם לחץ דם תקין, ללא סוכרת, עם כולסטרול תקין, האם היצירות יכולה לגרום לשבץ מוחי? אז בדרך כלל ההחלטה של הגורמים הרלוונטיים היא שיצירות של פחות מ-50% היא לא גורם סיכון לשבץ מוחי, אבל בחלק מהמקרים זה לא רק הדרגה של היצירות, הרבה פעמים אנחנו גם מסתכלים על המאפיינים של היצירות, המאפיינים של הפלאק, איך הפלאק נראה, מה הגודל שלו, מה הצורה שלו וכו', ולכן יש משמעות גם כן לראות את ההדמיה של כלי הדם יחד עם רופא מצנתר או רופא כלי דם, הוא עם נאורולוג מומחה בשבץ. וכמו שאמרתי, הרבה פעמים ההדמיה המדויקת יותר היא הדמיה על ידי CT אנגיו, הוא MR אנגיו,
מדי פעם גם בדופלר יכולים לראות אם הפלאק הזה הוא מובילי או לא, זאת אומרת היצירות היא כן מראה בדרך כלל כיוון לא להתערב, אבל תמיד עדיף גם לראות את הפלאק עצמו. יש כאן שאלה לגבי אובדן ראייה כתוצאה מאי ספיקה וחסימה של כלי דם במוח. אז בדרך כלל מה שאנחנו מגדירים כאירוע חולף עיני או TIA עיני, יכול להיות הפרעה פתאומית בעין אחת, לא כואבת, הפרעה בדרך כלל שהמטופל מתאר שבאופן פתאומי הפסיק לראות את רוב השדה, והכל הפך להיות שחור וכהה, ואחרי תקופה מסוימת שיכולה להיות 20 דקות, 30 דקות, או אפילו שעות בודדות, הראייה חוזרת באופן הדרגתי. יש גם כן מצבים מסוימים שהראייה לא חוזרת, אנחנו מתייחסים לזה כאירוע חולף מוחי, זאת אומרת באותה קונסטלציה, למרות שזה לא אותו שם, הסיבה היא פשוטה מאוד, הספקת הדם של האזור של קרקעית העין, של הרטינה, היא מתבצעת דרך העורק שיוצא מעורק התרדמה, זה הענף שפונה ראשון לפני הענפים שיוצאים לכיוון המוח, אם לוקחים בחשבון אופציה שקריש דם במקום להיכנס בעורק הזה האופטלמי, העורק שמספק את הדם לקרקעית העין, היה מתקדם לכיוון המוח, לכן זה ההסבר שאנחנו נותנים, כשמתייחסים לזה גם כן פוטנציאל עתידי לאירוע מוחי. לכן ההתייחסות במצבים האלה מפנת הבדיקות מאוד דומה למצבים של אירוע מוחי מפנת הבירור. חלק מהמקרים באמת התסמינים חולפים לחלוטין. הנקודה החשובה שלי, אם משהו כזה קורה, אם מישהו מתאר לכם דבר כזה, הכתובת היא לא מרפאה ולא תור בעוד כמה ימים, זה בעצם מיון, בעיקר כדי לעשות הדמיה מיידית של כלי הדם של הצוואר, לנסות להבין אם אין איזשהו הפרעה בזרימת הדם, בעורקי הצוואר הפרעה שבעצם יכולה לגרום בטווח המיידי לאירוע נוסף. לגבי ההמוגלובין המסוקרר 5.7, כן, ההמלצה היא מה שאמרתי של הגורמים הרלוונטיים למטופלים עם סוכרת, המוגלובין A1C או ההמוגלובין המסוקרר פחות מ7 ומעקב צמוד של הסוכר בדם. דבר נוסף לגבי מה שנקרא טשטוש ראייה, אז הרבה פעמים העניין הזה של טשטוש ראייה, תיאור, כן? הוא יכול להיות תיאור שיכול, כששואלים את השאלות היותר נכונות, זה יכול להיות אפילו כפר ראייה, יכול להיות אפילו סוג של תנועה לא רצונית של העיניים, זאת אומרת הרבה דברים המטופל מתאר כמו טשטוש. לכן בעצם זה מאוד חשוב גם כן, כשאירוע כזה קורה, שלא רואים באופן ברור, רואים כפול, גם כן לנסות לחסות עין אחת, ולנסות להבין האם ההפרעה הזו היא חד עינית או דו עינית. הפרעה נוספת שיכולה להיות זה לא לראות שדה מסוים של הראייה, וגם כן במקרה כזה ניתן לנסות לראות אם ההפרעה היא דו עינית או חד עינית, אם ההפרעה היא צדדית, אם ההפרעה היא עליונה או תחתונה, ולכן בעצם הבדיקה של כל העין בנפרד באופן מיידי יכולה לכוון גם אותנו, האם הפגיעה הייתה חד עינית או דו עינית, כי אז בעצם היא גם יכולה לכוון אותנו, איפה בעצם הפגיעה מבחינת כלי הדם, או יכולה להיות אתיולוגיה אחרת שדווקא לא קשורה לכלי דם. אוקיי? שאלת מיליון דולר, מה התרופה הטובה ביותר למניעת שבץ? הכל בהתאם בעצם לרקע, לטיפולים הקודמים, לאתיולוגיה, זאת אומרת אנחנו צריכים באמת לכל מטופל לנסות לתפור באופן חד משמעית את הטיפול המתאים ביותר. לא תמיד תרופה שנחשבת חזקה יותר היא גם טובה יותר, ומדוע? כי מה שאנחנו הרבה פעמים מגדירים חזק יותר, זה גם יכול להעלות את הסיכונים לדימומים.
ולכן בעצם אנחנו תמיד צריכים להיות בסוג של איזון בין מה שאנחנו מנסים למנוע במצבים של טיפול תרופתי נוגד קרישה או נוגד תעשיות, לבין הסיכון שלנו להעלות את האחוזים של דימום מוחי עתידי. ולכן בעצם מה שאני חייב לומר תמיד, הטוב ביותר זה מה שאנחנו מחליטים שזה הטוב ביותר באופן ספציפי עבור מטופל, ואף תרופה, וזו גם נקודה שמאוד חשוב להזכיר, כל תרופה לא תעשה שום דבר יוצא דופן עם כל הגורמים הנוספים לא מטופלים, זאת אומרת אם לא נטפלים בלחץ דם, בסוכרת, בשומנים, לא עושים פעילות פיזית וכו', אין אף תרופה שתצליח למנוע בצורה מיטבית את השבץ. ולכן מה שעושים, מטפלים בכל הדברים, כל הדברים ביחד, בוודאי גם טיפול תרופתי. תרופה נוספת שהזכרתם פה לגבי טיפול בקסרלטו בגלל פרפור פרוזדורים, וצריך להפסיק לקחת את הקסרלטו בגלל עקירת שן, 48 שעות ללא קסרלטו. האם זה מסוכן להפסיק? זו שאלה משמעותית, כי הרבה פעמים באמת חייבים לראות, כמו שאמרתי, יש המלצה תמיד של לתת את התרופות האלה בטאב לסקאלה של הצ'אט וסק, וכפי שהסקאלה הזו יותר גבוהה, הסיכון לשבץ יותר משמעותי, ולכן הייתי אומר, בחלק מהמקרים עם סיכון מאוד מאוד גבוה, גם במצבים של עקירת שן, מעדיפים לדון עוד פעם עם רופא שיניים, באמת עם הסיכון מאוד מאוד משמעותי לשבץ מוחי, האם באמת הכרחי להפסיק את הטיפול, האם אפשר לעשות את הטיפול גם תחת הטיפול הזה, או שבאמת מבחינת הגורמי סיכון שלך, הסבירות להפסקה והמניעה בעצם של השבץ בגלל הקסרלטו וההפסקה שלו, האם ניתן בעצם לעשות את ההפסקה הזו רק ל-48 שעות בלי סיכון משמעותי. על זה אני חושב שבאופן פרטני צריך לדבר עם הנורולוג שמטפל בך, ולהחליט ביחד בהתאם לכל הנתונים שקשורים לסיכון לשבץ. שאלה נוספת מצוינת, למה נותנים את התרופה רק עד 4.5 שעות ולמה לא אחר כך? קודם כל, ניסו לתת אחר כך, מה שקורה עם הזמן, כפי שהזמן הולך ומתקדם, האם אנחנו לא עולים גם כן מפנת הסיכון יותר מדי גבוה? והתשובה היא כן, הרבה פעמים כשהרקמה הולכת ונפגעת יותר, אז גם אם אנחנו פותחים את כלי הדם, זה לא אומר שאנחנו עושים משהו, כי כבר הרקמה היא פגועה בצורה בלתי הפיכה. הדבר הנוסף, באותה רקמה אנחנו גם כן רואים עלייה משמעותית עם הזמן, כפי שהזמן עובר, של דימומים מוחיים. ולכן בעצם הבלנס בין להציל את הרקמה, לפתוח את הכלי דם ולהציל את הרקמה, לבין הסיכון של דימום, הבלנס הזה משתנה כפי שהזמן עובר, ולכן בעצם הפרוגנוזה הופכת להיות יותר ויותר רע. היה ניסיון גם כן לתת עד 6 שעות, בין 4.5 שעות ו-6 שעות, בלי בחירה מדויקת של המטופלים, היו כמה ניסיונות כאלה, התשובה לא הייתה חיובית. בזמן האחרון מנסים עם בדיקות מיוחדות, עם בדיקות פרפוזיה, עם MRI של פרפוזיה, לבחור אולי את המטופלים, שיש להם סיכוי טוב יותר לקבל את התרופה הזו בכל זאת אפילו עד 6 שעות, ויש שמדברים אפילו עד 9 שעות, אבל צריך לבחור את המטופלים בצורה הרבה הרבה יותר מדויקת. בינתיים ההגדרות האלה הן שונות לפי מדינות שונות, ומה שמעניין אפילו בלי התמיכה עדיין המלאה של חברת התרופות שמייצרת את הטיפול הזה. הסחרחורות לפעמים, שאלה מצוינת, המון המון סיבות לסחרחורת. אני מציע במקרים כאלה להגיע לבדיקה משותפת נוירולוגית ושל הפוזן גרון, כדי להגיע למסקנה אם זה מדובר בסחרחורת
מה שנקרא פריפרית, ממקור אוזני או ממקור מרכזי. מה עם אליקוויס? אליקוויס זו תרופה בעצם דומה למה שדיברנו, לקסרלטו ודוקסבן, התרופה שנכנסה האחרונה היא נקראת דוקסבן או לקסיאנה, אז היא גם כן תרופה מהדור החדש של הטיפולים לדילול דם, גם כן מונע שבץ, אבל בעיקר כן אנחנו מדברים על חולים שיש להם רקע של פרפור פרוזדורים. וכרגע יש לנו ארבע סוגים, כן, יש עוד שאלה לגבי המדללים האלה. ארבע התרופות האלה אפשר לחלק אותם מהדור החדש, אני מדבר לשתי קבוצות עיקריות. תרופה אחת שנקראת דביגטרן ופרדקסה, שהיא נקראת פקטור 2 אינהיביטור. הקבוצה השנייה של שלושת התרופות הנוספות, הקסרלטו, האליקוויס והליקסיאנה, הם פקטור 10 אינהיביטור. היתרון אולי משמעותי מאוד של הפרדקסה במצבים מסוימים, זה שקיים נוגדן, זאת אומרת בכל מצב של דימום, האם זה דימום מוחי, האם זה דימום אינטסטינלי, האם אחרי זה שום טראומה שדורשת התערבות ניתוחית מיידית, בכל מיון בישראל קיים נוגדן, שבעצם מאפשר דרך, במתן דרך הווריד, מאפשר בעצם הפיכה באופן מלא של הפעילות של הפרדקסה, זאת אומרת פשוט מנטרלים את הפעילות של התרופה הזו תוך כרבע שעה, וזה מאפשר אפילו להכניס את המטופל באופן מיידי לכל ניתוח, כשהוא בעצם חוזר למצב של הקרישיות הרגילה שלו. אומגה 3 להחליף אכילת דגים, אני אישית אומר שעדיין דגים יותר טעימים, אבל זה מוסיף, זה חד משמעית טוב. לגבי MRI, שאלה לגבי MRI מוח, מוקדים קטנים בחומר הלבן, שינויים מיקרובסקולריים, איסכמיים כרוניים. אז ככה, השאלה אם כן הייתה, אם זה השבץ או לא. אוטם קטן זה קודם כל, התשובה היא כן שהייתה פגיעה בכלי דם קטנים, ושבץ קליני, השאלה אם כן היה או לא היה לך, זאת אומרת משהו שאולי הרגשת ומשהו שעבר או אפילו לא שמת לב, ובאמת היה משהו שמתחבר לאותו האזור הקליני. כמו שאמרתי בהתחלה, הנוכחות של אוטם לקונרי זה כבר מחייב מה שאנחנו מגדירים טיפול ובירור מקיף, כדי לנסות לזהות בעיקר את הסיבות של שבץ של כלי דם קטנים, שבץ לקונרי, ולכן בעצם אם לא עשית, המלצה חמה לגשת לנאורולוג כדי לנסות לזהות איזה בדיקות עשית, מה גורמי הסיכון ואיך ניתן לטפל בדבר הזה, האם כבר את מקבלת טיפול או לא, אבל הדבר הזה באמת מחייב בדיקה. עכשיו, כן, גם לגבי אלרס דנדוס, יש לומר שבאמת גם בכל הנוגע למפרצות, אני לא אמרתי על הדבר הזה, אבל חד משמעית אנחנו יודעים שאנחנו מדברים על גורמי סיכון כמו לחץ דם בשבץ איסכמי וגם בשבץ דימומי, זה גם מדובר באחד מהגורמים המשמעותיים להופעה של מפרצות במוח, יש גם כן מרכיבים גנטיים כאן, אבל חד משמעית לחץ הדם, עישון, הם כן גורמי סיכון משמעותיים בהופעת מפרצת מוחית, וספורט בוודאי, אבל בסופו של דבר כן, בעיקר שני הפקטורים האלה הם באמת, אפשר לומר שהם במקומות הראשונים. האם נטילה יומיומית של אספירין יכולה להועיל למניעה ראשונית של שבץ מוחי? התשובה היא לא תמיד, אלא לרוב התשובה היא לא. זאת אומרת, מתי נותנים בכל זאת אספירין? יש כל מיני סקלות שאנחנו מחשבים את הסיכון למחלות לב, למחלות קרדיו-וסקולריות, כן, או למחלות סרברו-וסקולריות, ולכן בעצם לפי הסקלות האלה אנחנו יכולים להחליט אם יש מקום או לא לתת את האספירין.
פעם היה הפולקלור הזה שמישהו בגיל 50 פלוס, הוא צריך כבר לקחת, הוא הפולקלור השני שאם השכנה לוקחת, אז אני גם לוקח. אז כל הדברים האלה הם לא רלוונטיים כרגע, אנחנו יודעים שבאנשים שהם לא צריכים לקחת אספירין, אין לתת אספירין. ולכן בעצם התשובה היא בהתאם לגורמי הסיכון, ובהתאם לחישוב של הסיכון לשבץ מוחי, איסכמי, כי יש לקחת בחשבון שאספירין, עד כמה שהוא נראה אינוצנטי, זו אחת מהתרופות שגם כן מעלה את הסיכונים לדימומים, ולכן בעצם זו לא סוכריה. תרופות שמגדילות את הסיכון לשבץ, כן, הנייסקי לא בדיוק תרופה, לא הייתי אומר שהיא תרופה, אבל כן, יש מספר מרכיבים שיכולים, מספר תרופות שיכולות להעלות את זה, אנחנו מדברים בעיקר על שימוש מוגזם באמפטמינים, במצבים מסוימים, ולכן תרופות מסוימות מהקבוצה הזו יכולות לעשות את זה, אבל לרוב אנחנו לא רואים בצורה משמעותית עלייה של סיכון לשבץ מוחי במטופלים שאין להם גורמי סיכון נוספים, אלא בעצם הרבה פעמים בשילובים. הטיפול בתלחץ לאחר שבץ מוחי, שאלה מצוינת, אנחנו כאיגוד הנאורולוגי ובשיתוף פעולה עם גורמים נוספים במשרד הבריאות, הוצאנו בעצם עמדה חד משמעית, מכתב חד משמעית, שאין כרגע מספיק עבודות שיכולות לתמוך בתא לחץ אחרי שבץ מוחי, ולכן אם זה מדובר במסגרת מחקר, שמישהו מציע מחקר על שבץ מוחי ושימוש בתא לחץ, כן השתתפות במחקר שלא כרוכה בתשלום. אנחנו כאיגוד נאורולוגי, אנחנו לא יכולים להמליץ על תא לחץ, בגלל שאין מספיק עבודות מבוססות לשיפור של התפקוד המוחי אחרי מספר ססיות של שימוש בתא לחץ. האם, שאלה לגבי צוות אמבולנס, האם הוא יכול לאפיין יצרות או חסימה של כלי דם ואולי להגיע למטופל לבית החולים המתאים לצנתור מוחי? יש גם לאמבולנסים מספר סקלות של פגיעה תפקודית, שלפי העוצמה ולפי התסמינים הם יכולים לקבל מידע, ניסיון לקבל מידע לאיזה כיוון בעצם לקחת את המטופל, האם זה מדובר באירוע מוחי ובשבץ מוחי קל יותר, מתאים יותר לפגיעה בכלי דם קטנים, או שזה מדובר בעצם באירוע מג'ורי, שבאמת נראה לפי הקליניקה ולפי הסקלות שמשתמשים באמבולנסים, כאירוע באחד מכלי הדם הגדולים, ולכן בעצם אולי המקום המתאים יותר זה בית חולים עם אופציה לצנתור. יש לומר שאם הדיתור, אם המעקף כדי להגיע לבית חולים מצנתר הוא משמעותי, ההמלצה היא עדיין להגיע לבית חולים הקרוב יותר, לא לשנתז, בית חולים שמסוגל לתת טיפול טרומבוליטי, כי שם בעצם ניתן לעשות את רוב הבדיקות ואולי להתחיל גם טיפול, וגם כן אולי יש אפשרות שלא מדובר בחסימה של כלי דם גדולים, וכמו שאמרתי, זמן זה מוח, ולכן בעצם גם איחור בנסיעה של מעל 30 דקות הוא יכול להיות משמעותי. והשאלה הנוספת לגבי, ואני חייב להגיד שזו שאלה שבעצם גם רציתי לתת מענה לגביה יותר מוקדם, לגבי הסטרס, חרדה, לחצים נפשיים, אני חייב לומר שלצערנו, בחודש וחצי האחרון אנחנו רואים, נשית למצב הביטחוני כאן, אנחנו רואים שוני משמעותי מבחינת הכמות של מקרים של שבץ מוחי דימומי,
מטופלים שמגיעים, גם אנשים יותר צעירים שמגיעים עם דימום מוחים באחוזים יותר גדולים ממה שאנחנו רגילים לראות. אז אכן כן חד משמעית, הסטרס, החרדה הם פקטור משמעותי. אני מקווה שבקרוב אנחנו נתחיל לגייס מקרים ברמה ארצית בשיתוף פעולה עם בתי חולים נוספים, ובעצם ננס לראות ברמה ארצית בהתאם גם כן לאזורים מה השינוי המשמעותי באחוזים של שבץ מוחי, דימומי ואיסכמי בהשוואה לאותה תקופה אשתקד. אבל השאלה באמת מאוד חשובה בימים האלה, ההמלצה שלי באמת במקביל וכל הדברים שאמרנו, יודעים שיש אירועים מאוד משמעותיים מבחינה רגשית, מקפיצים את לחץ הדם, באמת, באמת יהיו מה שנקרא עם היד על הדופק בכל הנוגע לגורמי הסיכון. הסוכרי גם יודע להשתולל במצבים של סטרס, לחץ הדם עם עליות פתאומיות, אז באמת מאוד מאוד חשוב לעקוב אחרי הדברים האלה. לגבי פעימות מוקדמות, בדרך כלל התשובה היא לא, אם יש אחוזים מאוד מאוד גבוהים לפי מדדים של מעקב חולטר אק"ג, יכול להיות שיש סיכון יותר גבוה לפרפור, ולכן צריך לדבר עם הקרדיולוג, כדי לראות באמת אם מדובר בתסמינים שיכולים לכוון לפרפור פרוזדורים. אוקיי, אני חושב שעניתי על רוב על רוב השאלות. אני מקווה שהצלחתי להעביר כמה דברים חשובים. תשמרו על עצמכם, תנסו למנוע שבץ, ושנשמע בשורות טובות. כל טוב.